בעצם הברוכה זה פשוט ביטוי של האמונה. ומי שעושה ברוכה, זה לא רק ברוכה, זה כמו שחכומים, אשכנס הגדול, לא משנה מי תיקן את זה. יש כאלה שאומרים, זה חייב דרס, אבל בוא נגיד שזה חייב דרבונה, זה לא משנה. זה מצא סמן התוירה, יהודי שעושה ברוכה, הוא מקיים, אני הולך לשם על הגרחו, הוא מקיים מצווה הכי גדולה, הוא מאמין, מה זה ברוכה? יהודי אומר ברוכה, זה לא שלי, אתה בבית, בוא עד השם הלכאי, מלך אוילם, אתה בבית על הכל, אתה פקי חיבים, אתה נתת לי עניים, אתה מטר אסירים, זכותך אני לוח לקום מהמיטה, וזוי כפקפיף, וכל הצלם בואים, ובואי פרי עיס, ובואי פרי אדומה. זה שלך, אתה נתת לי, אם אדם עושה ברוכה, בכוונה, בכוונה, וכל השומר עשרה, מחיים עיסים, מחוי נרדוס, אתה קודש, כל הברוכס. זה ביטו 100 פעמים ביום יהודי מבט אמונה. לא סתם. לא שאלה, בסדר, תפילה דרבונה. זה גם, תפילה זה דרבונה, ברוכה זה דרבונה. מה זה דרבונה? זה דרייס, מצווה הכי גדולה. יסוד היסודס, אמונה. יהודי שמכוון בברוכה, זה מכוון. אדם שמכוון בברוכה, מקיים כל יום 100 פעמים מצווה אמונה. מצווה אמונה, מצווה הכי, הכי יסודי והכי עיקר בכל אותו רגילה. אם אדם מחבר. מעניין, הרב הקודם מביא שהרב הראשון בו מקפיד כל קצת זמן לעשות ברוכה. כל כך הוא מביא שם, כל שתיים שלוש הוא הקפיד שיהיה איזה ברוכה. בעצם הן, לא איזה ברוכה. להרבויס בברוכס. יש גם בקוזרי כדי לושן, כלומר בברוכס, דובק בקוזרי, שברוכים יותר, זה פשוט מה? אם ברוכה מזכיר אמונה, ברוך אתה הוויה, שהרב מסביר את זה, ברוך אתה השם, שזה ממש כל כולי, בברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, יש לו, כל שאר יחיד אמונה יש שם. זה ברוך, אם אדם מכוון, אז הוא כל הזמן מזכיר לעצמו, מלך העולם, אתה בבית, אתה נתת את האוכל, שום דבר לא שלי, זה לא כל כך בעצם יהודי,